שלום, נעים להכיר, קוראים לי ציפי בניון, אני מומחית לפלזמה ומיקרופיגמנטציה מוסמכת, אני מפתחת ובעלים של המותג היוקרתי ריבייב. אז אני רוצה כאן להמליץ על וובקי, שזה בעצם בקי המדהימה שלנו, היא מעצבת אתרים והיא בנתה לי את דף המכירה הכי מושלם שיכול להיות במדינת ישראל, מבחינתי גם בעולם. אני מפרגנת לאישה הזאת, אם אתם רוצים באמת דף מכירה עם משפך שיווקי חכם, מעוצב במלוא הדרו, עם דיוקים של מסרים, עם ערך מוסף, זה באמת להגיע לידיים שלה מדהימה הזאת. היא בנתה לי אתר מטריף מדהים, שאחר כך הימרתי אותו אפילו לפולדר על כל רבדיו, ובסופו של דבר זה מנצח. אז תדעו שיש דבר כזה מושלם ומקצועי, כמו בקי המהממת שלי, שיודעת לתת שירות, לא יודעת לתת מענה. היא נכנסת לפרופיל המותאם של אופי המותג, ויודעת באמת להמיר את המחשבה למציאות. אז אני נוגעת היום בחלום בזכותך, ואני רוצה להגיד לך תודה רבה. אני יודעת שבאמת מי שיגיע אלייך יקבל את הטוב ביותר. אני בחרתי בטובה ביותר, תבחרו גם אתם. אז אני מפרגנת לך בענק, ואני יודעת שבמבחן התוצאה, איכות התוצאה מנצחת אצלך. תודה רבה על הזכות שנתת לי את השירותים שלך. אני אוהבת אותך מאוד.